גרפיטי. עכשיו עכשיו זה... תעשי תמונה של דיפר פיינס, עושה אוקיי. גרפיטי על המסך. סבבה. שלום אני- לכולם, וזה הפרק הראשון בסדרת הברידג'ס שלנו. אוקיי, היי, אם טירון, יורשה לי להסביר, אני מאי. אני יכול להסביר. אחר כך. ושחר איתנו. היי, כן, הוא האורח שלנו. לי גם יש ערוץ, וואי. כן, אנחנו שאני נשים את כרגע הערוץ שלו עובד בדסקריפשן, כרגע אין לי סרטונים תלוי, כי אני עובד על תסריט. מהתוכנית שכולם אוהבים, איזה? רון. מה? אוי, אני יכול להסביר אבל? יש 4 קבוצות, ואז עושים, יש יאללה, לך מתחילים. 10 דקות להתכונן, ולא אכפת לי בוא נשחק ברידג'ס, אוקיי, אני אסביר. אוקיי, יש 4 קבוצות, בלו, רד, גרין וילו. אוי, שיט, רגע, אני תפוחי. שיט, אני בבלו. גם אני. אני גם בבלו. יופי, אנחנו ביחד, יופי. בכל מקרה, כן? איפה אני כן? תפוחי? כולם בכל בבלו. שש, אני בכל תפוחי. מקרה, יש לך 10 דקות להתכונן, אוקיי? וכשעברו 10 דקות, שחר תסתום. אוקיי. כשעברו 10 דקות, נוצרים ברידג'סים. קשרים. קשרים. ברידג'ס, לכל אי ואי, כאילו לחבר אותם ביחד, ואז צריך להילחם בקבוצות שיש להם אי. ושחר הם The end. פשוט מתאבד בזה שהוא הולך לאמצע, ואנחנו נשארים לעשות חומות. הרי! חומות? הווי. אני יכול אוקיי, להכין לכם פיקקסים? כן, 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 תכיני לי. אני חופר בינתיים עצים. ואז אני אעשה... אני חופר אדמה, או רגע, את אפלס? לא יודע למה. את אפלס? מאי? אני גם אפלס, בטעות. אפלס, כן. מה? אני הפומר היחיד? כן. אז תביאו לי אוכל. לי יש 8 תפוחים. אין לי קיט, איך אני... יש לך תפוחים, לא? יש לי תפוחים, כן. זה לא אוקיי. קיט, לא קניתי את זה. זה... לי יש פומר אבל. לא אבל משתמש. זה לא משהו, זה לא קיט טוב. מצאתי איירון, אתם לא... מה? יש לך פיקקס? כן, אבל אוקיי, גם רגע. וואי, אני יש לי 21 עץ לא מעובד, זה מספיק? יש לי סטאק ו20 של עץ, זה מספיק? מעולה. רגע, מה? חשבתי שזה יהיה... זה לא סקיילנד? זה לא בחרת סקיילנד? זה לא סקיילנד. אנחנו בחרנו במפה שאנחנו הכי אוהבים. וולקנו! כן, וולקנו! וולקנו זה הכי כיף. כן. פעם חשבתי שסקיילנד זה הכי טוב, אבל לא. פשוט כי אפשר ליפול לתוך העולם, אז לא. ובמים אפשר להוריד חיים, אבל אפשר אוקיי, לחזור לאדמה. יש לך פיקקס? יש לי לתת לי? פיקקס. לתת לך לא, כי אני עכשיו חוצבת את האיירון. אבל עכשיו אני מכינה. אוקיי, אז בינתיים אני אכין לעצמי פיקקס, או... לא, יש לי- אני מכינה. זה בסדר. אוקיי, אז בינתיים אני אחצוב עוד קצת עצים. אוקיי, בוא. צריך עצים! בוא למקום בוא במערה? לחומה. בוא במערה. לחומה. לחומה. הנה אתה. איפה שעושים חומות כאילו? כן. אוקיי. החומה הראשית אבל. איזה מהם? הראשית זה פה. הראשית זה איפה שאנחנו תמיד שם. או, רש, איפה שאני תמיד בדרך כלל? וזה? כן. אין לי אני כלום. חושב שהבנת אותי. היי. חכה שתביאו לי דברים. אתה לא אתה. למה נתת לי דברים? זה לא אתה בכלל. טוב, יאללה. וואו, איזה נשיפה. שלום. אוקיי, הנה, זה בשבילך. רגע, שכחתי איתך מאחוריך. מאי עתידית, תשימי עכשיו על המסך תינוק עם סומבררו ואוזני חתול שאוכל מלפפון חמוץ, תודה. אוקיי. וואו! שמפליץ גם. יש לי זמנים בבית. לא, הוא לא מפליץ, הוא... לא, תכניסי את זה. תכניס את זה. אוקיי. לבריאות! וואי, מה זה אוקיי. הדבר? לבריאות. אוקיי, אני Thank you. מפוצץ. רגע, הסומבררו זה הכובע הזה של המקסיקנים? המקסיקנים, כן. אוקיי, מעולה. אני מכירה את זה. אוקיי. פוצצתי. הוא הכניס את הפלוט שהוא הוציא, שאת אמרת... יש פה הקול. שלו? אין פה... כן, לא אבל יש לי התפוצץ. 5 איירון. שחר, יש לי כן. בשבילך פיקאקס. הנה, קח. תודה. איירון! מצאתי איירון! מעולה. earn! I found earn! אני לוקחת את הקול. earn! את קולו קול. הקול של הקול. עכשיו לא, את שאתם... כל הקול. לא, עכשיו שאתם בשקט, נכון? יש לי 4 איירון. אני הולך להסביר על הערוץ שלי. אוקיי, יש אוקיי. לי, מצאתי איירון. זה ערוץ על קרטון שאני אוהב.
רטוב. וכרגע אני כותב תסריט תעשה כרטיס. לגרביטי פולס, כולם. אוקיי. מעולה. רון, אתה גרביטי פולס? פשוט כותב חזרתי. אתה פשוט כותב כבוי. תסריטים לגרפיטי פולס. גרביטי גרפיטי שאתה- פולס. פולס? שקט. לא, אני אמרת כותב... רגע גרפיטי פולס? כן, היא אמרה גרביטי. אמרת גרפיטי פולס. אני לא זה כותב מאוד תסריט לזה, אני מסביר על דברים שם. כאילו, אתה יודע, תיאוריות וכאלה. אבל לא רק על גרביטי פולס. גרפיטי פולס שולט. גרפיטי. כל מי שלא. גרביטי... גרפיטי. עכשיו עכשיו זה... תעשי תמונה של דיפר פיינס, עושה אוקיי. גרפיטי על המסך. סבבה. אוקיי, מצאתי עוד איירון. הרי! היא פשוט שמה תמונה של איזה ציפור, אני חושב. זה- כי... לא, היי, אבל הנה אתה- מאי! נראה לי היי פיינס. מאי! אני היי מאי, אני מעלייך. היי. לא לחפור, לא לחפור! מצאתי פה איירון. I found the earn. למה אתם חופרים? יש לי פצצות. איפה אתם? נכון, פעם. אז תפוצץ. אני לא רואה אתכם בכלל. יש פה קוב. איפה אתם? פשוט תחפור למטה. חופרים. איפה אתם? יש לי 7 איירון. אתם במערה או משהו? אני... לא. הנה, אני פה. סוג של משהו לא. שפשוט פצצתי ומאי התחילה לחפור שם. איפה אתם? אני סתם פה. הנה, אוקיי. אני חושב שאני יודע. כן. וואו, זה היה חזק, אאוצ'ה. בשבילי. אני מדבר חלש, אז זה הולך להיות די מוזר. אני לא מצליחה לצאת מפה! נו, תפוצץ כבר, למה אתם תפוצץ. תקעתם אותי כאן? רק באתי להיות חלק מהחבר'ה. ביי ביי! מה הלכתי התקעת אותי? פה. ביי ביי. לא! עד שהלכתי למעלה! נו, תפוצץ כבר. אאוץ', מישהו חסם אותי! יש פה די, מדרגות, מה את בוא. חוסמת אותו? יש פה מדרגות. לא חשוב. למה חסמת אותי שחר? איזה מעצבן. זה לא הייתי אני. זה יהיה... אני הסלמות מאמין. בילד סייף היום. נו, תפוצץ כבר. רון, מה רגע! אתה אומר? פטריות, יש לי תפוחים. פצצה! אוקיי, אני מפוצצת במקום אחר. לא. ליד הקרפטינג טייבל. לא, אל תפוצץ. טיטירידי, טירידי, היה. היה. אין פה כלום. יש לי עוד פצצה. למה אתה לא בום? אנחנו עושים חומות, או ש... עושים חומות. כן. רגע, תחכי רק אלא אם כן שאני... אתה מעדיף להיכנס לאמצע ולמות. אני... נראה לי אלך לאמצע כי יש שם דברים היה. טובים. אבל... רגע, לא, אני לא אלך לאמצע. מאי, תזכרי לחפור מלא. בסקיילנס אני... נכון, או. צריך מלא קבלסטון. נכון, זה בסוף בבומר, שאתה לא משיג הרבה קבלסטון. זה לא... אוי, מצאתי איירון. פיינס. כן, הבנו. הרי. אוי, יש פה איירון. היי, זה האיירון שלי. אופסי. כדאי לי לדבר יותר חזק. מצאתי לא. איירון. אוקיי, חולקים באיירון, לא, אוקיי? לא, לא. אתה מדבר בסדר. עוד 2 דקות. שיט, כן, מה עוד כמעט שתי דקות? עליי. צריך להתחיל בחומה, בואו תעזרו לי. זרוק פצצה, רון. רגע, שנייה, אני רוצה להכין לעצמי זה. אוף. לא, אני הולך לעבוד על החומה. תנור. אני יודע שהייתי תנור מעליך, אבל עכשיו אני לא, אז אני רוצה להכין לעצמי תנור. כן, אני זוכר שמאי שמה את התמונה של התנור עם הרגליים מהגוגל. כן. גוגל, כישרונות גוגל. הרי פיראטים לא קוראים ספרים, מאי. נכון. הם באמת לא קוראים ספרים, היי, מה? שלום. הם לא קוראים ספרים. הם לא כל יודעת. חיי הייתי בשקט. I found more earn! ארן? לא ארן. כמו... את לא עושה את זה נכון. צריך לעשות את זה רגשות. עם... כן. שחר מבין, את רואה? את רואה? לא, אני פשוט, רון לא, חופר לא, לי לא כל הזמן, נפגעתי מזה. I'm the party, משהו או, כזה. הנה, עכשיו נפגעתי. שיט. אתם באים מאי? לעשות חומות? כן. קיצור. כמה איירון יש לכם? 0. יש לי 10 בפרנס. יש לי 14. יש 14, זה מספיק בינתיים. יש לי 0. אוף, איזה באסה לא להיות בומר. כזה אתה לא כן, לא מבין. להיות בומר זה מעצבן. אני זורק פה פצצה, ביי ביי. יאללה. היי. תעזרו לי בחומה. put your hands up, put your hands up. אני צריכה עזרה היי, בחומה. איירון. 3 הוא זרק לך. יופי, תודה. עוד איירון? לא, זה יודה. כן. הלו, אני צריכה עזרה בחומה. אוקיי. תעשי את זה בעצמך, אני... טוב, זה היה חיקוי לא טוב של הווי. הוואי. מצאתי עוד איירון. יופי. וואי, יש לי היום מזל. וואי, בדרך תראי כלל כמה יש לי מזל כשאני פוצצנו. בוחר. אומייגאד.
בגלל זה אנחנו אוהבים את וולקנו. אנחנו יודעים איפה יש את כל האיירון. נכון. באמת? יש פה את... פה, באזורים האלה שאנחנו עושים תמיד, שחר. טוב, אני צריך עוד לשים בתנור, יש לי עוד איירון, יש לי 3. עוד, לשים. אוף, באסה חוזרים ללימודים, לכל הילדים שחוזרים ללימודים. אוי, כן. אללהו אכבר! מה? מה? לא, שאנחנו ישר שמנו פצצה דיימונד ואז הוא כזה קופץ. אללהו אכבר. סתם, הוא לא אמר זה. אבל למה אללה אכבר? לא יודע. בלי לפגוע באנשים מסוימים שאולי זה... אוי, מצאתי עוד איירון. טוב, אתם יכולים לתת לי אפלס? אין לי אפלס. בוא, בוא. הנה, קח, יש לי 55. אתם רשעים, תנו לי אפלס. איפה אתה? פה. הנה. אני צריך קח, אפלס. קח, קח. I need apples. פה, מאחוריך. Oh, apples. So good. הנה, קח גם אתה. לא, תן לי. ברידג'ס! וואו, אוי שיט, נכון, זה מתחיל. לא! וואו, נתקעתי. וואו. לא, אני לא. צ'ילבו! אוי שיט. או בואי. או בואי. היי, למה יש לי עצמות? איך זה עצמות? אוקיי, אני אכין לעצמי גם מכנסיים. לא! אתה לא אני לובש יכולה מכנסיים? לצאת. לא. אני לא. אני עכשיו מכין לעצמי. יהיה לי מכנסיים. וואו. שחר, אתה לא הולך לאמצע, נכון? אתה הולך לאמצע? לא, אני לא הולך. אמצע זה סתם. קשקושים. איזה נשיפות יש לכם על המיקרופון? באמת? נשימות? כן. נשיפות. לא. נשיפות. אתה יש שומע לי שני נשיפות מרקים. אצלי? אין לכם נייר מגבת עם משהו למפתח על אף המיקרופון? אחד לא נמצא שם, אני חייב לפוצץ שם דברים. יש לי מיקרופון נק. איך אני אשים מגבת על זה? גם לי. לא נייר מגבת הכל, אלא סתם קצת. וואו! בוא תעזור לי, מהר. רק פצצתי קצת, ראיתם? יש שם איזה פצצתי. צהוב. לא. שלמי את זה. אין לי ארמור אמרתי, בכלל. שלמי את זה. אמרתי שלמי את זה. זה מוזר. אין לי ארמור בכלל. יש לי שריון. יש לי... נו, ברור, לכולם יש... שנכין לך מכנסיים? סתם. כן, תכין לי מכנסיים. לא, אין לי מספיק, סליחה. אין לי בכלל איירון. יש אוי, אני לי צריך 4 לפוצץ פה. איירון. רגע. רגע, אני יכולה להכין נעליים. להכין למישהו מכם חרב? לי. שריון? חרב. חרב כן, חרב אני כן. לא, יש לי אתם חרב. שומעים במקרה צלצול של טלפון? לא. לא? יופי. אוקיי, קח, איפה אתה? אני על לא, יש העץ. לי חרב, יש לי חרב. אז הנה בוא. את, אני בא. יש לי גם מרקים. היי, לא, אל תלך לשם. איזה מטומטם. תפוצץ. מי זה? אני צהוב. פה. בוא. למעלה. פוץ! ראיתם מה עשיתי? הנה. איה. זרקתי שם פצצה. אומייגאד. אין לי חרב. בוא, קח. איפה את? וואו. אני פוחדת ש... אוקיי, הנה, אני פה. צריך... קח. תודה. No problem. היה. לא. אני ממש כמו לי. לא. בלי. מה דיברנו על לבוא אלינו? יש שם חץ למה וקשת, אנחנו פה? חבל. אני יכול לזרוק עליו תפוחים. לזרוק עליו? לירוק, הוא אמר. הוא אמר לירוק. לזרוק. באמת, נכון, אתם יורקים עליהם תפוחים על האויב. יורקים עליהם. אתם אנחנו יורקים עליהם יורקים את זה מהפה תפוחים על שלכם. זה בלו, אז אני לא אזרוק אז מה? אנחנו גם אני זורקים. יורק מהפה שלי. לא, זה אנחנו לא זורקים, אנחנו לא יורקים, אנחנו זורקים. אתם יורקים. אנחנו אמרתי יורקים. אוקיי? יש פה מישהו. אמרתי יורקים. יאללה, אני אזרוק עליו. שם. אוקיי. מה תזרוק עליו? אוקיי, פה. זרקתי פצצה עוד שם בצד השני, כי אתם לא פה. רגע, אני זה... איש התפוח. למישהו יש הרבה קבלסטון? לי יש שניים. יש לי 61, אבל אני צריך את זה. אני בונה קצת. אני כי בונה פה עוד אני קצת. צריכה לבנות את אף אחד הנה לא החומה. אתה. נמצא פה. אף אחד לא נמצא פה. כן, לא מאמין. אני עכשיו לוקחת קבלסטון כדי לבנות את החומה. תפוחי! יהיה לו באים. היי, יא. לא. או, יש פה רד. הם יהרגו אותם. אוקיי. אני זורק פה פצצה. אתה מפריע לתפוח שלי. שחר, איפה סטיב כשצריך אותו? הלו. כשאמרתי סטיב, התכוונתי לסטיב זה... לא. התכוונתי לסטיבן! לא. באמת, לא. אתה למקרה שיש לי ממש אמרצר. מפספס רון, אתה לא רואה סטיבן יוניברס. אבל לא הספקתי! אתה גם לא רואה וויבר ברס. פה... מה? מאי כנראה מתה, לא יודע. מה? לא, אני חופרת קבלסטון פה.
אוקיי. היה. אוף, בא לי ללכת לאמצע, ולא בא לי. בא לך אבל לא בא לך. כן. איזה משפט הגיוני. תודה. טוב, אני זרקתי עוד פצצה. אין לי, רואים. אין לי אני שריון שמחה בכלל. שעכשיו אין לי לאגים. זה יופי. לא, לא, שריון. לא, תחזרו, הם באים. נראה לי. נראה לי הם באים לפה, לצד השני. ילו. אני אני באה. הולך למות. מה אתה, מה הקטע? אני הולך לזרוק עליך תפוח שתיפול. סתם, סתם. לא. אוי, מה, היא זוכרת מה קרה פעם האחרונה עם התפוחים? מה? את הילו הזה עם התפוח? הוא הרג אותך עם התפוחים? כן. מישהו אשכרה, היה לי פול איירון, נראה לי, והוא הרג אותי עם תפוחים. תפוחים! לא לזלזל בתפוחים. אני עושה גשר כדי שתתקדם עם הבומב. נפלתי על מים. אוקיי. יש כאן חזיר. מעניינים. אתה יכול להתקדם עם הבומב. שחר, מאי ורון וחזירי! יש לי שלוש איזה חמוד החזיר הזה, בא לי אותו. אתה אני יכולת חמוד. להתקדם עם הבום? איזה חמוד. יואו, תודה רבה לך. כן, אתה יכול עכשיו. נתן יש לי לי 4 מישהו. לדר. הוא נתן לי... לא צריך את זה. לא! זורקים עלינו. אוקיי, אתה יכול לעשות חומות או שאני אעשה חומות? מה, יש לי איפה? נעליים. או גרביים. מה שזה לא יהיה. הבנתי אותך. יש לי... ירו עלינו. יש לי... תעשי חומות. אין תפוח. לא צריך תפוח, יש לי מיליון. חכה, זוז... יש להם גם טינטי! אוקיי, אני הולך לזרוק עליהם תפוחים. יופי. יש לי תפוחים. רוצה תפוחים? אתה רעב? לא יש לי מלא תפוחים. הם פגעו בי. למה הם לא, לקחו לא, את לא, לא. התפוחים שלי? אוי, למה אני תקשיב, זרקתי עליהם תפוחים והם לקחו אותם? הם פגעו בי. הם כזה, תודה על התפוח. תיזהר. אני צריך מרק, אני אוכל מרק. יש שיטה, אם באים לפגוע בכם, תלכו לחרב ומכה שימנית. או לא, הם באים. תזרקו להם תפוחים. איפה? הם פה על האי. הם רק לוקחים אותם, אני לא יודע מה הקטע. ובום! הוא על האי. אוקיי, חזרתי, סליחה. לא התקדמתם הרבה. אוקיי, מעולה. הם הולכים לצד השני. אוקיי, בינתיים תהרוג אותם בצד השני. אני בינתיים הורסת את השביל הזה. כדי שבפעם הבאה שהם יבואו לפה, אז אוכל בכלל. אוקיי, אני בא אליהם. הם לא יבואו לפה. יש לי פצצה. מעולה. יש להם גם פצצות. הרגתי מישהו עם תפוח. הפלתי מישהו למים עם תפוחים. פצצה. תודה לאיירון, הוא נתן לי 11 איירון. תודה רבה. אני הולך להכין לי איתם שריון. אוי, נפלתי למים. אני חייב. אוי שיט. למה עשיתי את זה? יש לי שריון. היא נתנה לי גם גולד, תודה רבה לך. קחי תפוחים. למה קיבלתי גול? אני יכול להביא לך. אוקיי, אני בצד השני, אני הרסתי את השביל. אני לא מאמין שיש לי שריון מגולד. טוב, אני מפוצץ להם את זה. אוי, רגע. זה עדיין שם? לא, זה לא שם, זה לא פה. מישהו לקח את הבוץ. אני הולכת למות. הם באים? לא. פשוט אני הולכת למות בגלל המים. נפלתי למים איזה פעמיים וזה... אז יש לי מרק, את צריכה? איזה נחמדה היא. הביאה לי איזה אוקיי, מלא... בואי. לא, אבל החיים של זה של הרגע אכלתי, אז אני לא צריכה לאכול. יש לי רק 3 תפוחים כי הבאתי את כולם אליה. אין לי אני מספיק יכולה להביא לך, יש לי זהב. איזה סטאק. תביא לי. אין לי מספיק זהב, אין לי מספיק שריון כאילו. עכשיו עשיתי שריון והיא נתנה לי איזה חמודה. אני צריך עוד זהב אחד. שחר מאוהב. אמרתי חמודה כאישיות. אני צריך זהב. למישהו יש זהב לתת לי? אתה אחד. אמרת שאתה לא אוהב זהב, לא? כן, אבל אין לי מה לעשות, אין לי שריון. מה יש לך תפוחה? אני צריכה קבלסטון. רגע, אין לי אני חייב קפסולה, להרוס נתתי פה גם עוד. לה. אני חייב להרוס פה עוד. היא נתנה לי ממש הרבה דברים. זה נחמדה. שחר מאוהב. שחר מאוהב. וואו. הוא צוחק מזה, הוא כאילו נהנה. זה באמת ממה מצחיק. שאנחנו אומרים. הוא נהנה הוא מהאהבה. נהנה אהבה שלו. מהלעג. זה אומר שהוא באמת אוהב אותה. אהווה. סתם. טוב, אני צריכה. נפלתי למים. יש לך? סליחה, זו עבודת צוות. פוצצתי. יש פה חרב איירון. למה יש לי עוד כן, אחד? ראיתי. אל תלך לשם אבל, אתה לא צריך. זה רד. זה רד. למה זרקתי תפוח על החזיר הזה? בואי. מה קרה? מה קרה? תראו מה הבלו עושים, הם הולכים. זרקתי תפוח על חזיר. הם הלכו מהאי, הם הולכים לאמצע.
מה הבעיה? מה הבעיה? כי הם הולכים לאמצע, הם יכולים למות. אז מה? טוב, לפחות עדיין לא מתתי. שיח זה אתה, חדש. הנה זה אתה. חפש. צריך בצד השני לפוצץ עוד טיפה? כן, כן, אני רואה. אני מפוצץ מה קחו שאני יכול. תפוחים. אם אתם אני יכולים מפוצץ להשיג אותם. מה שאני יכול. אני לא יכול הרבה, אז כאילו, אתם יודעים. מאי, תביאי לי תפוח. אומייגאד! מי בנה את כל זה? מה? תסתכלו מה יש פה. מה? תראו איזה שביל ארוך יש פה. איפה? פה. אנחנו לא יודעים איפה אתה רון, שאתה אומר פה. בואו לראשי. לראשי. אז זה הראשי. פה, איפה שאני קופץ. אני פה. רגע, חכה. תראו מה הם בנו פה. מה? תראו מה הם בנו פה. מה? תסתכלו מה הם בנו, כל זה. אבל אין לי אני יכול קובלסטון, אני לא לפוצץ עוד. יכולה לבנות. עכשיו אני יכול לפוצץ עוד. אנחנו יכולים ללכת לשם. אומייגאד, אם יש לנו ארצ'ר זה הזמן. אין לנו. אבל באמצע יש... לא, הוא אחד מאיתנו. כמה תפוחים. הם נותנים לנו שריון. מי? שם. לא, מה הוא... מי זה? את בומר? לא. אז זה הייתי אני. יש לי דרט. תזוז. זוזו. הוא זורק למים, אני לא רוצה. לא, יש לי אבן. למה הוא זורק למים? מה הקטע שלו? הוא רוצה שאנחנו נמות? כנראה. לא, אל תעשי את זה. באים אויב. אוקיי, יש לי תפוחי. מישהו צריך תפוח? אני. אז בוא. יש לי חצי איפה? סטאק. אני בזה הראשי. אוקיי, הנה. בחומה הראשית. איפה אתה? כאן. אנחנו נוטשים שני בלו. אוי שיט. נב לזרוק תפוחים על אנשים. אה. איזה אני לא מגניב. אומרת שאנחנו אשכרה נוטשים 3 בלו. איפה 3. few moments later. מה? זוז. כן, פשוט תפוצץ, בדיוק. מה הם עושים? אני לא רואה. תסתכלו למעלה, שם. איפה שאני מצביעה? וואו. אומייגאד. תראו בתיבה. מה? תראו בתיבה. אני צריך את כל הדברים האלה. בלוקים. פיקקסים. זהב. אוקיי, יש לי שריון. אני לא צריך שריון. מקלות. יש כאן גם דברים גרועים. יש פה גולד. אני הולכת לחפש דיימונד. מי שצריך צ'סט פלייט איירון? מאיירון? יש לי אחד. הם יורים עלינו. טוב, יש לי טונות של בלוקים עכשיו. איך מכינים חץ בקשת? אוקיי, אני יורדת למטה צריך כדי ספיידר. לחפש דיימונד. מישהו רוצה לבוא איתי? לא. לא, תישארי למעלה. למה? אני צריכה קובלסטון כי הם גם. למעלה, הם פה למעלה. מי? הם פה למעלה והם יורים עלינו. אוקיי, אם הם יבואו ויתלו בזה כדי לבוא אליי, אז... אם הם יורים בכם, תלחצו מכה שמניע לכם שוב. זה עוזר ממש. זה חצי מהדמג'. ראיתם מה אני עושה? אני פשוט הורס את הדרכים. הם פה במקום שלנו? לא, לא, אבל... הם רחוקים. מצאתי דיימונד. באמת? אחד? כן. רגע. 2, 3. זהו, צריך לפוצץ פה עדיין עוד. אני אחפש עוד. וואו, כמה זמן אנחנו כבר מצלמים? זה בטח ארוך נורא. כן. לא כתוב לך? לא כתוב לי, זה פראבס. טוב, אנחנו פרבס? לפחות עדיין לא קיבלתי פרפס. אצלי, כאילו בגלל שאני בגרסת הדמו, כי אתם יודעים, לא בא לי לשלם כרגע, אז זה רק 10 אתה לא צריך דקות. לשלם, אני פרצתי את זה. אתה זאת אומרת, מה? בגרסת הדמו? אתה בגרסת הדמו? אני במקורי. של בנדיקאם. יש לך פראבס? לא, יש לי בנדיקאם. לא, אני דיברתי לרון. יש לך פראבס? מה, כאילו מקורי? כן. כן, נו, קניתי. אז למה אתה לא מצלם? מה, אתה מקבל למיינקראפט כאילו מקורי? או... לא, פראפ דיברנו על זה פראפס, תוכנת צילום תוכנת מסך. צילום. לא. לא נראה שיש לי תוכנת צילום. אתה כזה לא מבין, אנחנו... כן, יש לי. כן. יש לא, אני לך אותו לא הקשבתי. דמו? לא הקשבתי לרגע. אני למעלה. אין לו דרך לה. זה בלו? זה בלו? כן, זה בלו. אומייגאד, אוקיי, אחר כך אני באה לפוצץ דרך. יום, אחד מהעצובים מתו. כן, לא, 2. 2? 2, הם הרגו את כולם, 2 מהם. לא, הוא הרג את כולם, 2 מהם. תקשיב, הוא ממש טוב.
אוקיי, תחליף איתי בעמדות, אני צריך פשוט לפוצץ את הגשר פה הקטן שהוא בנה. אתה יודע. יופי. טוב, יש לי מלא קבלסטון ו3 דיימונד. יש לי כמעט 4 סטאקים. להכין דיימונד סורד? כן, כן. אוקיי. כן. מי שיקח את ה... אם אני אמות, אז מי שיקח את זה ראשון, הוא יקבל את זה, לא יודעת. אני? אם אני אמות. את יכולה להביא לי את האיירון? נצמד את יכולה להביא לי את האיירון? את יכולה להביא לי את כן, קח את האיירון? הגולד, קח את הגולד. איירון, אני צריך בינתיים... אני יש צריך... לנו אני עדיין לא פיקאצו. מוכן, קח את הגולד בינתיים. פיקאצ'ו. לא, אני לא רוצה את הצ'סט פלייט. סמנה. נו, קח. יש לי דאבל צ'סט פלייט. יש פה לדר. נו, איפה הגולד? איפה הגולד? בוא, איפה אתה? לא, לא, אני לא צריך גולד. יש לי בוט. יש לי מלדר. נו, זה יותר טוב. לא, זה פחות טוב, לדעתי. לדר זה מתי הם הרבה... יבואו? עכשיו זה סתם לדר- משתמים. לדר זה באותו חוזק עם... קח. הסרטון יותר מדי ארוך ועכשיו זה סתם משעמם. יש לך איירון? אבל יש יש לי לך איירון. מאיירון? כמה? עכשיו? כמה אתה צריך? עכשיו בוא רגע. אני צריך מאיירון. אם את יכולה לתת לי בואו נעשה חיתון. מה אתה צריך? איירון בוט. לא, מה שיכול להיות מאיירון. תסתכלי עליו ותראי. עדיף הלמנט אבל. הלמנט? כן, עדיף. למה הוא אומר הלמנט? הלמנט. אני אוהב להגיד הלמנט. אותם חוזרים ללימודים. שחר, למה לבאס? יש לי 2 מרקים אם מישהו צריך. מה, את מכירה את הערוץ של דרגון לאבר גיימר 545? לא! לא שחר? מכירה. למה? כי זה ערוץ טוב, הוא כאילו משחק עם אמא שלו במיינקראפט. לא! די! זה לא באמת. פשוט סתם איזה הרצאה, לא יודע. הרצאה של זה סתם, שחר. זה סתם. היי, מישהו כאן מחלק את תפוחים בחינם. גם אני רוצה. וואו! זה כאילו חתימות. וואו! אתה מדבר על זה כאילו זה חתימות של איזה מישהו. יש לי מלא תפוחים. וואו, מסיבה! Let it go! Let Let it it go! go! לא, עכשיו כתבו בצ'אט, let it go. Let למה? it go! Let it go! אני לא מאמין שאנחנו... Let's kill the other team! למה הוא לא כותב את זה רק כשאנחנו נראה? כאילו, אני כבר שכחתי שאנחנו מצלמים, אוקיי? זה פשוט כבר מוזר לי נהיה. מישהו למה? לא נפל. היי, מי בנה את הגשר פה? זה מה זה מגניב? let it go! let it אני go! אשלים את הגשר פה, שלא ניפול. אתם יודעים שיש אנשים שכמו דרגון לאבר 545? לא! שלום במים. די. די, נו. תשימי לינק בדסקריפשן לערוץ של דרגון לאבר גיימר. לא! אף אחד לא אוהב את דרגון לאבר גיימר 545. מה הם עושים? מה בלו עושים? הם הולכים ההיא. ראיתם את זה? אני מפוצץ. לא, אל תפסט. לא, לא. אז שנבוא איתם? כן. מה אוקיי. אתה רוצה, לא לנצח? באמת. כן! אבל אני חביאו שיגעון את טוב. כל הדברים הטובים. הבאת לי איירון? אני צריך איירון אחד. בוא אחורה. הלו. אני צריך כמה שיותר, אוקיי? מה שאת יכולה להביא לי. אחד. מה, זה מה שאמרת שאתה צריך, לא? את יכולה לתת לי... יש לי 8. אני יכולה לתת לך אחד. תתני לי כמה שאת יכולה רגע בינתיים, כדי שאני אכין לעצמי את מה שזה. מה, אבל יש לך פול... אוקיי, עשינו... הנה. אני יכולה לתת לך 2. אנחנו יכולים לבוא. לא משנה, זה לא יעזור כבר. יאללה, אתם באים? כן, 2 זה לא פול, יעזור לי, אבל בסדר. לא אוקיי, חשוב. יאללה, אני באה. כמה שיותר למרות שיש בואו לי אליי, בואו. הבוט שלי הכי גרועים שיש, אבל בסדר. בסדר, לא נורא. כשיהיה לי לא, עוד לא. איירון אני אביא לך, אוי שיט. לפחות אני בעומר. אומייגד, נראה לי הם התחילו לתקוף אותם כבר. מישהו מת לנו. יש לי עוד 2, אתה צריך? כן. רגע, אני צריך מכנסיים טובים גם. תביא לי, אני באה לגשר. קח, בוא. אני באה, הנה אני. אתה צריך מכנסיים שחר? קח, נו. יש לי מכנסיים מאיירון. תביא לי. קח, זרקתי. ושחר, קח. מה? מה לקחת? זה היה דיימונד איירון. שחר. לא צריך. שחר, אתה באמת אוהב את דרגון לאבר גיימר? יואו. אני מת על זה. אני יכולה אתה מת להיכנס על- לתיבה, אתם יודעים? אוי, מאי. התינוק חוזר מהחמוץ. אבל עכשיו הוא ירוק וחיזרי. אני לא יודעת לעשות אותו. אפשר לעשות את זה רק ב... פוטושופ. היי, פיראטים לא קוראים ספרים. אני אוהב לו, זה כזה מגניב. למה אמרת אוקיי. את זה? לא יודע. זה היה בפרק הקודם. מה היא אמרה? של כן, זה היה האדנסיק. בפרק הקודם. כן, של האדנסיק. ואז עשיתי את זה עם תינוק כי היא אמרה, בספר. כי היא הייתה ספרייה, ואז היא אמרה, הרי פיראטים לא קוראים ספרים. אז תעשי אז לא חייזר. ידעתי איפה כי זה היה יש לך מפה של פוטושופ? פיראטים. מאיפה הבאת את זה? לא יודעת. מאיפה לי? אוקיי, בואו. אני מאחורייך. אוקיי. Diamonds! I'm coming! אני בא אליכם.
אומי. לא נפלתי. אוקיי, לא נפלתי. מישהו בנה פה אני לא רוצה לדעת. אל תדע. רגע, הילוס בצד הזה. בוא אין לי נלך לאמצע. איזה חרבות יש לכם? יש לי דיימונד סורד. אני צריך... אני לא יודע איפה הם. מים. אוי, נבלתי, זה אחד מהבלו איתנו פשוט. לא משנה, נבלתי. אוי, יש עוד שני בלו, אנחנו פשוט לא יודעים איפה. וואי, שיט, כמעט מתתי. אוקיי, אני בונה פה עוד קצת, כי זה די, כאילו, מלחיץ כזה, קריפי. כן, אני נפלתי עכשיו. כן. וואו, אני פוחדת. רגע. אני אמות עכשיו. נלך לזרוק את המכנסיים שאני לא צריך למים. אני בונה אחריכם, זה כאילו... בסדר, נבטיה. כאילו אתם מלכלכים ואני פשוט מתקן. אתה גם מלכלך, את מפוצץ את כל העולם. אין כלום בצ'סט. אני מחפש... כן, ואין כלום. כדי רגע. לקחת קצת לבה ולשים עליהם? לא. אה. למה אוף? תעוף. בלי רגע. לשים עליהם לבה. שימות. מה את עושה, מאי? מאי? למעלה. אוקיי. אני גם בה. אני גם בה. אתה גם בשניצל. לא, אני באה מהצד השני. אני גם כן, בה אני מהצד השני. באמת. אני לא רואה אתכם. אנחנו עולים, למעלה. הכי למעלה. בואו נתבצר ונבנה שם, אוקיי? אוקיי, בואו נחסום את הלבה פה, זה די מציק. כן, אבל אנחנו צריכים להגיע ל... כן. יש לי פלינט אחד. אחד. זה לא הרבה. כן, ויש לי 3 חצים בונוס, אז 7. יש לי רק אחד. אוי, אין לי נוצות, יש לכם נוצות? נוצות? לא. צריך להרוג את ה... יש באיים את הצ'יקנים. טוב, אז אני מכין לעצמי בינתיים עוד מרק. יש לי תפוחים, למה אתה צריך מרק? כי מרק מעלה חיים. מה אני יכול לעשות עם תפוח? יש לי בשבילך הרבה... יש לי 6 חומים ו... 6. שני אוי, מי אדומים. זה, מישהו פה? שני אדומים. שני אדומים מה? יו. פטריות. הנה ילו. הם פה. אוקיי. איזה שקט? דווקא בקטע שחיכינו שיהיה אקשן. ראית מה עשיתי? יש לי עוד אחד, אם מישהו צריך. לא! אתה נפלת, נכון? הנה תפוח, הנה. מאחור, הנה, יש כאן איזה מישהו. מהצד השני הם באים מהצד השני. הם באים. אוקיי, תתכוננו כולם עם החרבות. יש לך חרב דיימונדזור, נכון? אוף, למה זה לא פוגע בו? הם פה. תפוצץ. הנה, פגעתי בו. פצצה. פגעתי! אין לי פצצה. אוקיי, יש לי. הוא נפל למים מהתפוחה. אוקיי, הוא כאן. תיזהרי, מאי, את עומדת תיזהרו. על כלום. מאי, את עומדת על כלום. כן, כי עשיתי שיט. וואו, ראיתם את הגשר שבנינו? וואו. אדיר. ננסה כאן שאם הוא יכה אותנו לא ניפול למוות. אוקיי, תקשיבו, איפה כן, הם? אז, הם בפנים? הנה. יש פה אחד. אח! אוקיי, הוא עם תפוחים. אח! אוקיי, אני חי. יש פה פוצצת אותו? אחד, תביא לי, תעזור לי. אכלתי ברק. וואו. הפלת אותו. הרגתם? אוי שיט, יש פה מישהו עם קשת. תעזרו לי, אני מתה. אני נפלתי למים. אני מת. אוקיי, אני חי. אני הולך להרוג מישהו. אכלתי זה. יו. לא, הוא הרג אותי, מה? הרגו אותי. שיט, אני אוי, למטה. מאי, את היחידה. לא, אני גם. הלו, גם השחר. אוי שיט, מרתי. אוי, בואו סליחה, נחכה, אני. בואו נראה מה השחר אוקיי, הולך. בוא נראה מה יהיה. אני אעשה לך בטעות יצאתי במקום לעקוב אחרי מישהו, אני תמיד עושה את זה בטעות. פלוס. יו, אנחנו דיברנו על זה 1.5 שעה עכשיו. זה הולך להיות כל כך הרבה זמן לערוץ. הנה. אוקיי, אני רואה. אתה רואה? כן. תראה. אוקיי. וואי, זה אוי לא, פליקס, עושה שיתוף, זה יעשה לי להגיד. אוקיי.
לא, בעצם לא. היית יכול ללכת אליו! אין לי מה בעיה עשית? וואו. מאיה, את רואה את השיתוף מסך שלי? יכולה, אבל... היא לא יכולה. אני יכולה, אני שנייה, יכולה. בסדר? הנה. תראי שנייה רגע, תסתכלי שנייה. שם. כן, אני גם שם, באותו מקום. איפה את? איפה את? תגידי מה, רואים את הסקאט? תגידי לי אם את מאחוריי. אוי, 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 אוי. מה, מה, את באים אליו? יודעת ש... אוי, באים אליו! באים אליו! הוא מסתתר. הנה, הנה הוא. טוב! אוי, שיט. לא, הוא נפל למטה. קח מרק! כמם. איפה המרק שלי כשצריך אותו? מה הוא עושה? למה הוא פשוט במים? הרס את עצמו. הוא התאבד. אולי סוף הכל ונתראה בעוד פרק של בגלל זה צריך- קריפר בגלל טיים זה- ועוד פרקים שלנו, והווי בגלל ביי ביי. ביי ביי. תגידו ביי. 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 כנסו לערוץ שלי.